כלכלה. יש לנו את דוקטור אלס קומה בשביל זה. שלום לך, דוקטור. שלום, שלום. אתה מומחה לענייני כלכלה. אגב, וגם... גם יש לי אפל. יש לך יש אפל? יש לי אפל 10, טלפון מדהים, אלא אם כן אתה רוצה לדבר בו. הנה, זה רק מעשיר את האייטם שלנו. בואי נראה מה אומר הבוס הגדול של העולם על הסיפור הזה של הצלילה של אפל, הנה. No, I'm not. I mean, look, they've gone up a lot. You know, they've gone up hundreds of percent since I'm president. Apple was at a number that was incredible, and they're going to be fine. Apple is a great company, but that's not my... Look, I have to worry about our country. Don't forget this. Apple makes their product in China. I told Tim Cook, who's a friend of mine, who I like a lot, make your product in the United States. Build those big, beautiful plants that go on for miles, it seems. Build those plants in the United States. I like that even better. אוקיי, דוקטור קומן, בוא נדבר רגע ברצינות על הסיפור הזה. קודם כל, זה פייק ניוז מוחלט. אוקיי, לגמרי, כן. מאות אחוזים מאז שאני נשיא, בלוף, לא קרה, אבל אין ספק שאפל היא באמת חברה שחצתה את הטריליון, אם אני לא טועה. את הטריליון, היא הראשונה, עכשיו היא מתחת. אבל היא גם חברה חצופה. כי המחיר של הטלפון שאתה מחזיק בכיס או ביד, הוא הגבוה אי פעם בהיסטוריה האנושית של הטלפונים. 40% שולי רווח. זה מטורף. מטורף. זו חוצפה. מה זה חוצפה? אם אתה, אם אנשים, לא אתה, אבל אם אנשים יכולים... זה כלכלה בסיסית. כלכלה בסיסית אומרת שטים קוק, התפקיד שלו לשתות כמה שיותר כסף מהציבור, קוראים לזה וולט שר, כמה שיותר מתוך הארנק של מי שאוהב אותם, ואם אנשים חולים על אפל, אז התפקיד שלו לשתות... אתה שילמת מחיר גבוה, לא הרגשת שמשלם יותר מדי? הרגשתי, ואני לא יכול להגיד לך באופן רציונלי שיש בזה היגיון, אבל אני לא כל כך מעניין פה. הרעיון הוא שלחצי מאוכלוסיית העולם יש סמארטפונים, ולחצי מאוכלוסייה אין. והדגש הוא החצי שאין לו. אלה אמורים לצמוח, ואלה לא נוגעים באייפון. כי זה החצי שאין, זה חצי שגם ככה יש לו פחות. נכון, אז אם הם צריכים לבחור בין לאכול אורז או לקנות אפל, אז מן הסתם זה בחירה לא טובה. אז זה תחילתה של מגמה. אני מקווה, אני מאוד מקווה, אני גם חושב, תראה, קודם כל, לזכות אפל יאמר שהם המציאו את הסמארטפון, הם שינו את העולם, הפכו את כולנו למטומטמים. אבל מצד שני, צריך להגיד שטים קוק, שכבר כמה זמן אפל לא באו עם שום דבר דרמטי. הרבה מאוד זמן, זה נכון, הם לא באו וגם, אתה יודע, יכול להיות שהם כבר מה להמציא בסיפור הזה, אנחנו נמצאים בנקודה שלה. בסוף יש מסע שאתה נוגע. מה הקטע של אפל, שפעם היו ממציינים, ועכשיו הם לוקחים הרבה פיצ'רים של... אני אגיד לכם מה היה הדרמטי האחרון בעיניי, ביטלו את החור. את הסוקט של האוזניות, זה, שמע, זה סיפור לא קטן. אני דמתי כששמעתי את זה, טוב, כמה... אדוני, אתה שילמת הרבה כסף כדי להזיק את הטלפון הזה. אני גם לא מתרגש. שמניה צוללת 10%, הרי זאת מניה שהיא מאוד מאוד כבדה, וזה גם יכול להיות תיקון מסוים. אני חושב שזה... לא צריך להתרגש, לא? לגמרי, אני כבר הרבה זמן חשבתי שהמניה עולה יותר מעבר למה שהגיוני. הם בסך הכל לקחו הימור גדול, הם העלו את המחיר, וההנחה הייתה שכיוון שכולם כבשים... העדר לא ישים לב, והעדר כן שם לב, והעדר הצביע עם הרגליים, אז אני חושב שהם משלמים את המחיר על זה. המניה תקנה בינתיים מאז הנפילה הגדולה. אז אני חושב שבסך הכל טים קוק מריץ את הספינה שלו, עד שלא יהיה לו איזשהו killer application, איזה feature חזק, הוא לא יוכל להעלות את המחיר. יכול להיות שאפל סיימה את תפקידה בעולם הזה? או שמוקדם להספיל אותה? אנשים נרקומנים של אפל, זאת אני כל פעם אני מסתכל... אנשים נרקומנים של נוקיה, בדיוק. נכון, אבל בדיוק. זה שבלקברי גם. נכון, נכון, אבל נכון, בלקברי אין לה זכותי, אבל יש שיפור שמוסיפים פיצ'רים, ואז יש קפיצת מדרגה. זה מה שהם עשו עם הקפיצת מדרגה. אני לא חושב, עד שלא תהיה קפיצת מדרגה, אנחנו רואים אנשים זולגים כל הזמן לאנדרואיד. משום שהאנדרואיד הוא פתוח, האנדרואיד זמין לכולם, האנדרואיד זול ותחרותי, וזה... מצד שני צועק לי האורך באוזן, מה אתה רוצה? הם מייצרים את הדברים שאף אחד אחר לא מייצר, ברמת האיכות, ברמת התפקוד, ברמת ה... כן, חוץ מהמיקרופון, אבל אני רוצה להגיד... חוץ מלשמוע, אתה אומר. חוץ מלשמוע, הכל מאמן. אבל בשורה התחתונה, להעביר את הייצור לסין, זה מביך שמישהו כמו טראמפ אומר איוולת כזאת. הרי בסך הכל אנחנו מדברים... לא, לארצות הברית, בדיוק. זה יעלה את המחיר עוד יותר. בטירוף. הרי מה שאנחנו מדברים על זה, שפוקסקון שמרכיבה את זה, הם אלופי העולם בלהסיק עבדים. זאת אומרת, זו חברה שכל שעה עגולה על השעון מישהו קופץ מהגג ומתאבד. זאת אומרת, הרעיון שאפשר להסיק, להוציא מהאנשים יותר מזה, שכח מזה. זה מדהים שאתה אומר את זה כאילו זה נורמלי, רק על זה הם צריכים להיענש.
החברה. כן, טוב, אנחנו יודעים את זה ככה בשנים. כן, נכון. זה חברה. זה גם נייקי, אגב. זה חברה שהתקינה רשתות. תחשוב שאתה מגיע למקום עבודה, ויש שם רשתות כך, שאם מישהו מנסה להתאבד מהחלון, הוא לא מצליח, הוא רק חוטף. טוב, אתה רוצה להמר, או לנבא, או לחזות את העתיד של השוק הזה בכלל, או שאתה אומר... קודם כל, אני חושב שאנשים נרקומנים של הדבר הזה, צריך למצוא את הארצות המתפתחות. למשל, פייסבוק שמה המון דגש על פייסבוק לייט, שזה פייסבוק לאנשים בהודו ובבנגלדש, שאין להם כסף לסמארטפון, שרוצים לגלוש על טלפון מינורי, אז שם אני חושב שהצמיחה הגדולה הולכת להיות. זה כמו סוחר סמים, אתה מרגיל אותם לטלפון. אם יחלקו את הטלפון, אבל רגע, זה לא חייב להיות אפל. בדיוק, ברור, אנדרואידים, וזה עוד אנדרואיד יקר. 66% סביב השולחן, אז אין להם את האפל. רק לסיום, רק לחדד את הדבר, אין סיכוי שהם יעבירו את הייצור לארצות הברית. אין סיכוי שבעולם, אין רמת מיסוי שטראמפ יכול להטיל על זה, שתצדיק את העובדה הזאת, שהסינים הם עבדים חרוצים ומצוינים, ואי אפשר להחליף. טוב, מה אכפת לו להגיד אם הוא אמר שמאות אחוזים? בוודאי, בדיוק. אני מניח שגם זה שטים קוק חבר טוב שלו, זה גם כנראה... תגיד, יש עוד חברה שיש לה 40% רווח? אני לא מכיר. לא מכיר. פשוט, לזה אני קורא חזירות. מה לעשות? יש גם היגיון. חברות מזון ישראל. הלוואי, הלוואי ויקרסו עוד טיפה. רק כדי שיבינו, ילמדו לקח. אני בא, אני בא. אנחנו לא עדר וכבשים. אנחנו כן עדר. דוקטור... חלקנו, אנחנו לא. תודה, דוקטור קומן. תודה רבה. אני צריך לך בתור פסיכולוג אישי.